כמובן ש... בווינה פה, באוסטריה, בווינה בעיקר, שאני מדבר על אוסטריה, אז באמת יש מה שנקרא, הממשלה נותנת את האפשרות לחיות פה כמו שאתה רוצה, אם זה אומר שהממשלה תומכת במוסדות היהודיים פה, יש פה בתי כנסת, בתי ספר, הממשלה, אני מתאר לעצמי, ואני יודע שהממשלה מעבירה תקציב לקהילה, לקהילה היהודית פה, בעזרה, מה שנקרא, לפתח את בתי כנסת, שיהיה בתי ספר יהודים, לאירועים תרבותיים יהודים. בהחלט יש לומר שהממשלה פה עושה ונותנת, ומה שנקרא, מחבבת, ונותנת ליהודים לחיות כמו יהודים בצורה שלהם, בשמחה רבה. אני חושב שיש גם כמה פעמים במשך השנה שמה שנקרא, שאירועים בפרלמנט, שהנשיאים או מה שנקרא אנשים שעובדים שם רמי מעלה שמזמינים את כל הקהילה היהודית למה שנקרא לכבוד השנה החדשה או לכבוד איזשהו אירוע מסוים. יש פה קשר טוב לדעתי בין הממשלה המקומית ליהודים. הם בהחלט עוזרים ליהודים, כמו שהזכרתי, אם בבתי ספר ואם בחיים יהודים, מה שהם צריכים, הממשלה בהחלט אפשר לומר שהיא עוזרת פה ליהודים.